שלום חברים, היום נלמד על יחס ישר ויחס הפוך, שאלו שני נושאים המשתייכים לנושאים של יחס שלומדים בכיתות ח'. אז לפני שמתחילים, יירשמו אליי לערוץ לסרטונים נוספים. פתיח ומתחילים. אז מהו יחס ישר? ההגדרה של יחס ישר היא שיחס ישר מתאר למעשה מצב שבו היחס בין שני גדלים נשאר קבוע. שימו לב שאנחנו מדברים על יחס בין שני גדלים, תכף אני גם אגע בזה בהרחבה, אנחנו מדברים על פרופורציה, שזה שוויון בין יחסים. שימו לב לגרף שציירתי פה. הגרף מתאר יחס ישר כפונקציה קווית עולה. שימו לב, למדתם כבר בכיתה ז' על קו ישר, אז זהו הקו הישר שהוא עולה. בצורה הגרפית, תמיד קו ישר מסמל לנו יחס ישר. אם אנחנו נסתכל על ציר ה-X וציר ה-Y, אנחנו נבחין שככל שערכי ה-X גדלים, ה-Y גדלים, ערכי ה-Y גדלים. וההפך הוא גם נכון, ככל שערכי ה-X קטנים, אז גם ערכי ה-Y קטנים אף הם. אז מה הקשר בין יחס ישר לפרופורציה? שימו לב לגרף הבא. ניקח שתי נקודות על הקו ישר. נקודה A, שערכי הנקודה שלה 1 על 2, וערכי הנקודה B, שהם 4 על 8. שימו לב שאם נעשה את היחס בין שני הגדלים, X ו-Y, או Y ל-X, אנחנו נקבל ב-A שהיחס הוא 2 ל-1, זה ה-Y חלקי X, וב-B אנחנו נקבל 8 ל-4, שזה היחס. 2 חלקי 1 זה 2, ו8 חלקי 4 זה 2. שימו לב שגם בסרטון שלמדנו על פרופורציה, היחס 2 ל-1 זה ל-8 ל-4. 8 ל-4, אם אנחנו מצמצמים אותו, אנחנו נגיע ל-2 ל-1. מאחר מדובר ביחס ישר. בואו ניקח דוגמה ליחס ישר. שימו לב, הקו ישר נמצא במערכת צירים, שציר ה-X מסמל את הזמן, לעומת ציר ה-Y המסמל את המרחק. ככל שאני אסע יותר שעות, כך אעבור יותר קילומטרים, שזה דבר שנכון בדרך כלל. למשל, אם אני נוסע שעתיים, ועברתי 2 קילומטרים, ככל שאסע יותר, כלומר, אם נסעתי עוד שעתיים והגעתי ל4 שעות נסיעה, אז שימו לב שגם המרחק יגדל ל4 קילומטרים. אז הטענה נכונה, ככל שאסע יותר, אעבור יותר קילומטרים. ולכן מדובר ביחס ישר. שימו לב שביחס ישר תמיד אפשר להציב במשפט הבא ולראות זאת. ככל ש-X עולה, כך Y עולה. אם בשתי השורות נכתוב את אותה המילה, מדובר ביחס ישר. המצב יכול להיות גם הפוך. ככל ש-X יורד, כך Y יורד. מאחר ושתי הטענות נכונות גרפית, ככל שאנחנו עולים ב-X, גם ה-Y עולה, וההפך, אז מדובר ביחס ישר. יחס הפוך, כשמו כן הוא. ככל ש-X גדל, אז ה-Y קטן. שימו לב שהקשר הפוך בין גדילת ה-X ל-Y שקטן. וגם ההפך הוא הנכון, ככל שה-X קטן, כך ה-Y גדל. בואו ניקח דוגמה. עם ציר ה-X אני עולה מ-0 ל-3, מה קורה לי בציר ה-Y? בציר ה-Y אנחנו יורדים עד לנקודה הזאת. אז ככל שה-X גדל, ה-Y קטן. בואו ניקח דוגמה ליחס הפוך. אם ציר ה-X הוא מרחק, שאני מדבר בקילומטרים, לעומת זאת ציר ה-Y זה כמות דלק שיש לי במכונית, במכל, אז ככל שאסע יותר קילומטרים, כך כמות הדלק במכל תקטן. שזהו דבר ידוע.
כי אם אני אסע עכשיו, לדוגמה, 6 קילומטרים, כמות הדלק שלי תרד. וככל שאסע יותר, הכמות תלך ותקטן, כמובן עד למכל ריק. בואו נבדוק כמה דוגמאות. היחס בין כמות אנשים באוטובוס לבין כמות הכיסאות הריקים. אז אנחנו יודעים שככל שיכנסו יותר אנשים לאוטובוס, כמות הכיסאות הריקים תקטן, כי אנשים יתיישבו בכיסאות. ולכן היחס הוא הפוך. מאחר וככל שהכמות באוטובוס גדלה, הכיסאות ריקים, הכמות יורדת, וזה יחס הפוך. היחס בין זמן הפעלת מכשירי חשמל בבית לבין חשבון החשמל החודשי. אז אנחנו יודעים שככל שנפעיל יותר את מכשירי החשמל בבית, חשבון החשמל החודשי יעלה אף הוא, ולכן מדובר ביחס ישר. היחס בין כמות האוכל שאוכלים לבין גודל התיאבון. אז ככל שאנחנו נאכל יותר, התיאבון שלנו יפחת. כמובן, בנוגע לאותה ארוחה, ולכן מדובר ביחס הפוך. היחס בין גובה המשכורת לבין כמות שעות העבודה. אז אני יודע שהמשכורת שלי תגדל ככל שאני אעבוד יותר שעות. כמובן שאנחנו מדברים על שכר שעתי. ולכן, אם שני החצים עולים, מדובר ביחס ישר. היחס בין זמן הדיבור בנייד לבין אחוז הסוללה שנשאר הוא כמובן יחס הפוך, כי ככל שאני אדבר יותר בנייד, אחוז הסוללה ילך ויקטן, ולכן מדובר ביחס הפוך. שימו לב שאת כל הבדיקות אני יכול לבצע במשפט ככל ש-x גדל או יורד, ה-y גדל או יורד, ואפשר גם בשיטת החצים כמו שעשיתי למעלה. אם יש לנו שני חצים שפונים לאותו כיוון, אנחנו יודעים שמדובר ביחס ישר. אם יש לנו שני חצים, האחד פונה לכיוון אחד והשני לכיוון השני, אז מדובר ביחס הפוך. אז זהו חברים, שימו לב שיחס ישר ויחס הפוך הם נושאים שממשיכים את נושא היחס והפרופורציה. המשפט ככל ש-x גדל או קטן, כך y גדל או קטן, ושיטת החצים תעזור לכם בכל השאלות. אז שיהיה לכם בהצלחה ושיהיה אחלה יום.